שלום לכולם ותודה רבה שחזרתם לעוד סרטון. אז כן, זהו סרטון בונוס, אני לא מעלה 3 סרטונים בשבוע, אבל רציתי פשוט לשבת ולהגיד לכם תודה. קודם כל תודה ענקית, הגענו ל-60,000 עוקבים כאן בערוץ, שזה מדהים מדהים. תודה רבה לכל אחת ואחד מכם שנרשמתם, שאתם עושים לייק, שאתם מגיבים, שאתם צוחקים איתי, שאתם לומדים איתי. תודה ענקית, אני ממש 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 מעריכה את זה. אז היום החלטתי לעשות מדריך ל-No Makeup Makeup לאינסטגרם, סוג של, אתם מכירים את הבייבס האלה, הבחורות האלה באינסטגרם, שנראות פשוט נורא נורא מדהים, והן נראות שאין עליהם איפור, זה ההפך מהאלה שלה יותר מדי איפור. אז בעצם יצרתי את הגרסה שלי עם הנמשים שאתם כל כך ביקשתם שאני אעשה מדריך לנמשים, אז הנה לכם. כאן אני אמרה לכם איך אני יוצרת נמשים, אני מתה על זה. יש לי קצת נמשים טבעיים, אבל ברגע שאני שמה מייקאפ לא רואים אותם, כי הם ממש ממש עדינים. אז אני באופן אישי מתה על זה, זה נותן לוק פחות מאופר, חד משמעית, וצעיר וכיפי כזה. אז אם בא לכם לראות איך עשיתי את הלוק הזה, פשוט תמשיכו לצפות. התחלתי כמובן בלמרוח קרם לחוט על הפנים, ועכשיו אני עוברת לפריימר הזה. הוא נקרא Illuminating Moisture Balm של בובי בראון. בקרב המאפרים אנחנו קוראים לו קרם סינדרלה, כי הוא נותן איזשהו באמת לחוט וגלו לפנים. השלב הבא להשגת מראה לא כל כך מאופר, הוא לתקן את הקהויות שלנו ואת הכתמים שאנחנו רוצים להסתיר, בלי להעמיד יותר מדי קונסילר ומייקאפ. אז אני הולכת להשתמש ב-Color Correcting Stick של Smashbox. אני מניחה טיפ-טיפונת מהדארק, ממש בכל האזורים האלה שיש לי טיפה כהות, טיפה. ואני שמה את הלייט, ואני מטשטשת בעזרת האצבע, כן. אני אוהבת לטשטש את המוצר הזה בעזרת האצבעות, פשוט מתקבל הרבה יותר טוב, והחומר ממש נטמע באור. ואני מניחה אותו בכל האזורים שיש לי טיפה אדמומיות, והנה יש לי פה פיצעון. בסגנון האיפור של No Makeup Makeup זה בסדר אם רואים חלק מהפגמים שלנו, זה בסדר, כי אנחנו לא אמורות להיראות מאופרות בכל מקרה. ואני מטשטשת את הכל בעיקר בתפיחות של האצבע שלי. קמיצה שלי. כן, זו הקמיצה, זו לא האצבע. כדי להשיג את הבסיס הלא כל כך מאופר, צריך להשתמש במייקאפ שהוא עם כיסוי כליל. אני מאוד מאוד אוהבת, לשם המטרה הזו, לשם האיפור הלא כל כך מאופר, להשתמש במייקאפ הזה של מייקאפ פוראבר. הוא מייקאפ יחסית חדש, זה ה-Water Blend. אני מאוד מאוד אוהבת אותו למטרה הזו, על בסיס מים, הוא נורא נורא נוזלי, ויש לו כיסוי מאוד מאוד עדין, אך יפה. אני לוקחת מברשת, אני קודם כל תופחת בכל האזורים שלא שמתי ממש קורקטור, ואז פשוט עולה על הכל. בגלל שזה מייקאפ מאוד מאוד כליל, הוא גם מותאם לאזור מתחת לעיניים, אז אני כן עולה איתו. בעזרת הביוטי בלנדר אני דואגת לטשטש את הכל כמו שצריך, וככה ממש ליישב את המייקאפ על האור שלי. אני כן הולכת להשתמש במעט קונסילר, אני הולכת להשתמש בפיט מי של מייבלין בגוון 15, ואני מניחה ממש מעט ממנו, ממש ממש מעט. אנחנו לא רוצים להעמיס יותר מדי, ואני נעזרת בקמיצה שלי. זו הקמיצה, נכון? אני לא טועה. אני עוברת להצללות רטובות, ואני הולכת להשתמש במאסטר קונטור של מייבלין, ואני גם, אני לא הולכת להעמיס יותר מדי, וגם הקונטור הזה הוא מאוד מאוד עדין, אז זה בסדר. אני מניחה קצת לחטב את הפנים. אפשר גם טיפ טיפונת לחטב את האף שלנו. ואני מטשטשת עם מברשת מאוד פתוחה, כי אני רוצה את זה מאוד רך. עם יד מאוד מאוד קלה, כי אני גם לא רוצה שזה יהיה too much. כמובן כשאנחנו לא מאופרות, עדיין יש לנו קצת אדמומיות, קצת ורדרדות בלחיים, אז אני כן הולכת להשתמש בסומק כדי להכניס קצת צבע לפנים שלי. ובחרתי להשתמש בסומק סטיק הזה של סקארה בגוון 0.10. גוון מאוד מאוד טבעי רוז כזה, אז אני מניחה אותו על התפוחים הגבוהים, כי אני רוצה לתת גם מראה קצת יותר כזה מאוד צעיר ופרשי, אז אני כן מניחה טיפה גבוה, ועם המברשת אני מטשטשת. אפשר לראות שזה נותן לי אפילו מראה טיפה של קצת נשרפתי, שזה מאוד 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 יוצא טבעי. כמובן שאפשר לוותר על שימר, אבל אם כן רוצים קצת גלו, אז שוב אני לוקחת מוצר שהוא סטיקי, זה ה-LA Lights של Smashbox, ואני מניחה ממש מעט ממנו, לא יותר מדי, טיפונת גם כאן, ואני מטשטשת עם המברשת שלי. השלב הבא הוא הגבות, כן. אז אני מאוד אוהבת את הגבות שלי פרועות ו...
מסודרות, אבל לא יותר מדי, לא כמו שהייתי עושה פעם. כמובן שזה העדפה אישית, אבל בשביל ליצור מראה שהוא לא כל כך מאופר, ומראה האינסטגרמי היפה הזה של כל הבחורות היפות האלה, שהגבות שלהן מאוד פרועות, אבל מסודרות. אז אני הולכת להשתמש כמובן בספרי של Natural Formula, שהוא מיועד לשיער, אני הולכת להבריש את הגבות שלי, ואז אני הולכת להשתמש בעיפרון גבות של Careline. אני באופן אישי מאוד אוהבת אותו, הוא מאוד נוח לי, והצבע שלו בול בשבילי. אני מנערת את הספרי, מתיזה, פשוט מברישה אותם כלפי מעלה, וזה מבחינתי הספרי הכי טוב לגבות. ובעזרת העיפרון אני פשוט בעיקר מגדירה את הגבה שלי מלמטה. אני לא הולכת לגעת כמעט באזור העליון, אפשר אפילו לא לגעת כדי ליצור מראה עוד יותר טבעי. עכשיו, בעיניים כמובן אפשר לא לעשות כלום, פשוט לעגל ריסים וזהו, או לעגל ריסים ולשים מסקרה. אני כן הולכת טיפ-טיפונת להדגיש את הגוון בעיניים. אני לוקחת את ההולה של בנפיט, ועם מברשת פלאפית אני לוקחת ממש מעט ופשוט עוברת הכי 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 בכלילות ובסיבובים ממש ממש גדולים. ואפשר לראות שהשינוי לא גדול בין שני העיניים, זה גוון שהוא די דומה לגוון שגם ככה יש לי על האף-אף, הפיגמנט הטבעי של העין. אפשר כמובן, כמו שאמרתי, להשאיר את הפיגמנט הטבעי וזהו. והדבר הכי טבעי בעיניים שלנו זה שהאף-אף שלנו, לפני שאנחנו בכלל מניחים משהו, טיפה מבריק. אז כן, אני הולכת להחזיר את הברק הזה על האף-אף שלי, ובשביל זה אני לוקחת את הפאפאו אוימנט, ועם זה דיברתי על המוצר הזה כבר בכמה סרטונים. אני לוקחת ממש נגיעה, ממש קטנטנה, ואני פשוט תופחת על האף-אף שלי. זה נותן אפקט מאוד מאוד יפה לעין, ופשוט גורם לאף-אף שלי להיראות קצת שמנוני בצורה טבעית, כמו שהאף-אף שלנו בדרך כלל נראה. עכשיו אני הולכת לעגל את הריסים שלי, אני לא מוותרת על הדבר הזה, כמובן שאפשר לעגל את הריסים וזהו ולצאת, אבל אני כן הולכת להוסיף מסקרה. במידה ואתם לא יודעים איך לעגל את הריסים שלכם, אני עשיתי סרטון על איך לעגל ריסים, אז אני אשאיר לכם כמובן קישור. כל מי שאומר שאין הבדל בין ריסים מעוגלים ללא מעוגלים, בבקשה. ועכשיו אני שמה את הטלסקופיק של לוריאל. אם אתם רוצים מראה מאוד טבעי, אז כמובן אפשר להשאיר את העיניים בצורה הזו. או לחלופין לצבוע אותם רק מהשורש שלהם, לא להגיע לכל אורך הריס. אני באופן אישי כן צריכה מאסקרה, אז אני שמה על כל האורך, ואפשר להניח טיפ טיפונת על הריסים של האפף התחתון, לא חובה. לשפתיים אני הולכת להשתמש בתוכם, לא חייבים, אפשר כמובן לשים איזה משהו ליפ בום ולצאת. אני כן רוצה שזה יהיה טיפה יותר מאופר כמו שאנחנו רואים באינסטגרם. אז יש לי כאן שלושה עפרונות שפתיים, שלושה תוחמים שהם אופציה בשבילי. בעצם מה שצריך לעשות זה לבחור גוון של תוחם שהוא נורא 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 דומה לשפתיים שלנו מלכתחילה. אז אם יש לך שפתיים מאוד מאוד ורדרדות, אז הגיוני שהטבעי עלייך יהיה ורוד. אצלי השפתיים הם טיפה מעין ורוד רוזי כזה, ולכן גם בחרתי בסומק הזה, כי הוא באמת גוון שהוא מאוד טבעי עליי. ואני הולכת לתחום את השפתיים בעיקר במסגרת, אני טיפה נכנסת פנימה, אבל אני הולכת לטשטש את הכל כדי שזה יראה עוד יותר טבעי. ואני באופן אישי, בגלל שהשפתיים שלי מאוד קטנות, אני כן מגזילה את השפתיים שלי, כמובן שזה לא חובה, אם יש לכם שפתיים בשרניות ויפות מלכתחילה, אז אתן לא צריכות את זה. איזה מין אינסטגרם בייב אני אהיה אם לא יהיה לי שפתיים גדולות. והשלב הכי חשוב מבחינתי בשפתיים זה לטשטש את כל המסגרת, כן, שלא יהיה חזק מדי. ואם אתם רוצים שהאיפור שלכם יראה אקסטרה טבעי, אקסטרה נו מייקאפ מייקאפ, אקסטרה בייב של אינסטגרם, תוסיפו נמשים. כן, אז קיבלתי כל כך הרבה בקשות לעשות סרטון על נמשים, אז הנה אני מראה לכם איך אני עושה את זה. ואני משתמשת בג'לים לגבות, כן, אז אלו ג'לים חדשים של איל מקיאז' שאיתם התחלתי לעשות את הנמשים. יש לי כאן בעצם שני גוונים, אחד לטה, שהוא גוון בלונדיני והוא מצוין לנמשים. והוא קצת, יש בו הפרפרות. נמשים שלנו, גם לי יש טיפה נמשים, אבל לא רואים אותם ברגע שאני מניחה מייקאפ, בדרך כלל לא רואים אותם. אז הנמשים שלנו הם גם בגדלים שונים, גם טיפה בצבעים שונים, ויש בהם טיפה הפרפרות. זאת אומרת, הם בגוון חם, אבל טיפה אפור. ויש לי עוד גוון שנקרא טרופל, שאיתו אני הולכת לשים נמשים נקודתית טיפה יותר קהים, וגם אני מערבבת את שניהם ביחד. אז הכי טוב ליצור נמשים עם שני גוונים לפחות. אפשר לעשות את זה גם עם אפרונות לגבות. פעם הייתי עושה את זה גם עם אפרונות לגבות, אבל אפרונות לגבות לפעמים משאירים יותר מדי כזה סימן
מדויק של עיפרון, וצריך ללחוץ, ולפעמים זה מזיז קצת את המייקאפ, ועם ג'לים לגבות פשוט לא צריך לעשות את זה. אז בואו נשים נמשים. המפתח ליצירת נמשים היא יד קלה ומעט חומר, ולא להוסיף עוד ועוד ועוד חומר, ועוד כלל נוסף זה להפריד את הנמשים, זאת אומרת, אל תתרגזו ממש במקום אחד, זה יראה מאוד מצויר, פשוט תזרמו על הפנים ותוסיפו גם באזורים שהם לא האזורים האלה, זאת אומרת תוסיפו קצת במצח, קצת אולי בסנטר, משהו כזה. אז אני מתחילה בעצם לתפוח ואני לא מוסיפה עוד חומר, כי זה היופי, אם נשאר מעט חומר אז הוא פשוט יוצר לי נמש שהוא טיפה יותר עדין, ואני מתחילה לעלות על האף ממש באזור הזה מעל, וגם זה האזור שהאמת יש לי נמשים טבעיים, וטיפה מספיגה את הכל. עכשיו, בגלל שגם עבדנו עם קרמים וראיתם שלא פידרתי, אז ברגע שאני תופחת, הכל כאילו משתלב ביחד. אפשר כמובן לעשות נמשים מעל איפור כבד מאוד, ואז אוטומטית האיפור שלכם ייראה פחות כבד ויראה יותר טבעי, כי יש בעצם נמשים מעל. נגיד, אני כן מוסיפה כאן. אני עוברת לגוון הכהה יותר, ואיתו אני טיפה יותר מתרכזת, כדי לא לעשות לי בעצם נמש מאוד מאוד גדול וכהה. ועכשיו אנחנו יכולים לקחת מעט פודרה ולפדר את הנמשים שלנו ולהיפטר מטיפה הברקה באזורים שאנחנו פחות רוצים. אז אני משתמשת ב-Invisible Loose Powder של פלורמר. טיפ-טיפונת מפדרת בתפיחות. אז זה בעצם הלוק הסופי שלי, ה-No Makeup Makeup לאינסטגרם או ליום-יום כמובן. אם אהבתם את הסרטון הזה, ירשמו לערוץ שלי, כן? לחצו על סאבסקרייב כאן למטה או על הפנים שלי כאן לידי, ועשו לייק, אל תתקמצנו, זה מאוד מאוד עוזר ומשמח אותי מאוד. תודה רבה שהייתם איתי בסרטון הזה, ואנחנו ניפגש בסרטון הבא. ביי!